אני יוצא עכשיו לביקור חשוב באוקראינה, בהזמנת הנשיא החדש זלנסקי. יש לנו מאות אלפי אזרחים ישראלים שבאו מאוקראינה שמהווים גשר חי בין שתי המדינות, והקשר בינינו הולך ומתהדק. אני אדון עם הנשיא על השלמת אזור סחר חופשי, זה עומד בפני גמר, על הסכם הפנסיות ועל שורה של נושאים אחרים שיחזקו עוד יותר את הקשר המצוין בין שתי המדינות. אני מבקש לשבח את צה"ל על הפעולה שחיסלה אתמול חמישה מחבלים בשטח עזה. המשימה שלי היא לשמור על הביטחון ועל השקט, ואנחנו עושים את כל הפעולות הנדרשות לשם כך. אני שמעתי אמירות שאני נמנע מלצאת למבצע רחב בגלל שיקולי הבחירות. זה לא נכון. כל מי שמכיר אותי יודע שהשיקולים שלי הם ענייניים, הם אמיתיים, שאני פועל בשיתוף פעולה מלא עם כוחות הביטחון, בתקיפות ובשיקול דעת. ואם הדבר יידרש, אנחנו נצא למערכה רחבה, בלי קשר לבחירות, עם בחירות או בלי בחירות. נעשה מה שדרוש למען ביטחון ישראל. יצא אדוני להתייחס אולי לשיחת נזיפה של השגריר בירדן? אינני יודע על שיחת נזיפה כזאת, בוודאי לא שלי. בוודאי לא שלי. אדוני, תגובה על ירי הטילים לעבר שדרות? אנחנו עושים את כל הפעולות הנדרשות, והצד השני יודע היטב, מרגיש היטב את נחת זרוענו. אומרים שאם היה מפלגה דמוקרטית כועסים על ההחלטה שלך לא לאפשר את כניסת שתי חברות הקונגרס. ההחלטה אפשר להבין אותה, אבל מה אתה אומר למנהיגים הדמוקרטיים? אני אומר שאנחנו מכבדים את כל חברי הקונגרס, וההנחיה שלנו היא גם לאפשר כדרך קבע, באופן אוטומטי, את הכניסה של כל חברי הקונגרס, דמוקרטיים ורפובליקנים. רק לפני שבוע אני נפגשתי עם עשרות חברי קונגרס דמוקרטיים. השגריר דרמר, שהוא התבטא, ביטא בדיוק את המדיניות הזאת. יש לזה רק חריג אחד, והחריג הוא חוק ה-BDS, שמחייב אותנו לבדוק כניסה של אנשים שתומכים ב-BDS. בזמן שהשגריר דרמר התבטא, לא הייתה בקשה ספציפית לביקורים הללו, וגם לא לוז ולוח ותוכנית ביקורים ספציפית. מהרגע שאלה הגיעו, בחנו את זה וקיבלנו את ההחלטה כפי שקיבלנו. זו לא החלטה מפלגתית, זו החלטה עקרונית. אנחנו מכבדים את כל המפלגות בארצות הברית בצורה שווה, אבל אנחנו גם מכבדים את עצמנו. מי שבא להטיל חרמות עלינו ובא לי לכפור בלגיטימציה של מדינת ישראל, אנחנו לא מאפשרים לו כניסה. תודה רבה. תודה רבה.